הנסיכה וכפפות הקסם, כתבה ריקי זקן. ישבה הנסיכה בין שיבולים וחמניות, רק כפפותיה מספרות האם כוונותיה טובות. נסיכה מסתירה פניה, כפפות קסם בין ידיה. כפפות לה לבנות, כאשר פניה משמחה קורנות. כפפות לה שחורות, כאשר פניה נופלות. ואם תצא לטייל בין חמנית לשיבולת, תמצא את הנסיכה שם יושבת. בין פרחי לבנה ולבנדר, ספר. באיזה צבע היו כפפותיה? האם טובות כוונותיה?